ערב שבת, שלום ומבורך לגדוד היקר, גדוד 923, כאן במטולה, בבית כנסת, הנה, הבית כנסת שהקמנו כאן, בתוך מרכז קנדה. שבת פרשת וארא, התורה מתחילה מיד בפרשת וארא, וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו אני אדוני. הקדוש ברוך הוא מדבר אל משה רבנו בצורה תקיפה, וידבר אלוהים אל משה. אלוהים זה שם של דין, שם של תקיפות. למה הוא מדבר איתו ככה? כי פרשה קודמת משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה זה שלחתני? למה הראות לעם הזה? למה שלחת אותי? למה אתה רק עושה רע לעם הזה? מאז באתי לדבר בשמך רע לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. מאז שלחת אותי? חשבתי שאם תשלח אותי יותר טוב לעם ישראל. ובמבחן המציאות אני רואה ששלחת אותי, ויותר גרוע. אז למה שלחת אותי? אז מיד הקדוש ברוך הוא מדבר איתו ואומר לו, וידבר אלוהים אל משה. ואומר אליו אני אדוני, מה אתה חושב? שאני עושה רע? לא. אני לא עושה את הרע, אני מביא את כל הטובות. אני דרך הטוב להיטיב, אני רוצה להיטיב, לתת. אבל לפעמים שהבני האדם עושים מעשים לא כל כך טובים, אז בעצם הם לוחצים על הדוושה של הרע שיוצא. הרע לא יוצא ממני. הרע מגיע בעקבות מעשים שאנחנו לא עושים כל כך כשורה. לכן, וידבר אלוהים אל משה, אלוהים ראשי תיבות, אמרת, למה הראות יהושע מכניס. כבר שמעתי רמז, כבר מעכשיו אתה מתלונן עליי שאני לא בסדר, אז אין בעיה, אז מישהו אחר יכניס. זאת אומרת, אפשר להתלונן. השאלה מה עושים עם התלונה. האם התלונה היא בשביל להתלונן ולהוריד את הראש למטה, או התלונה היא בשביל שנמצא פתרון ונרים את הראש למעלה ונרוץ קדימה. גם ההתלוננות שאדם מתלונן, למה הוא מתלונן עליה? אם אנחנו מתלונן כדי להרים את הראש, כדי לרוץ, כדי לומר הנה אנחנו כאן כבר 100 יום, כמה זמן שיצטרך. אבל העיקר עם ראש למעלה, מורמים, חזקים, כל תלונה להפוך אותה, להסתכל, לרוץ קדימה. כמה זמן שידרש, אנחנו כאן. בעזרת השם שתהיה שבת מבורכת לכולם, שנזכה לקבל את השפע האלוקי, נזכה כלים ראויים לקבל את הטוב האלוקי, ומתוך כך נזכה בעזרת השם להביס את אויבינו, לתת להם צרור, עקב בקרקע, ובעזרת השם ישועות ובשורות טובות לכולם. שבת שלום מבורך לכולם.